עמדת ערוץ 7 בכנסת, ואנחנו עם חבר הכנסת חנוך מלביצקי, מפלגת הליכוד, שלום. שלום, ערב טוב. אתה יצאת במחאה בקול גדול ממליאת הכנסת במהלך נאומו של לפיד, של יושב ראש האופוזיציה. נכון. יושב ראש האופוזיציה עומד, וביום חגה של הכנסת בעצם מדברר את כל אותם מסרים על קרע, על כך שמדובר פה בשתי מדינות, ושאם אנחנו נעביר את החקיקה, אם רק החקיקה תעבור, זה יהיה חורבן בעצם מדינת ישראל. ובאמת, עם כל מה שקורה, עם איומים מפורשים ברצח לראש הממשלה והשרים בסביבתו, רק ביום שבת האחרון, זה לא ראוי. ובאמת, לא רק אני, יצאנו כמה חברים מהקואליציה, והוא צריך להתבייש, והוא צריך לעשות חשבון נפש גדול. אבל אולי הוא מודאג, אולי הוא מודאג מהדבר הזה. גם אני מודאג. מכך שיהיו שתי מדינות, שני ימים. גם אני מודאג, אז מה שצריך לבוא ולעמוד על בימת הכנסת ולהגיד, אני אומר לכל אותם אנשים לא. אני אומר לכל אותם אנשים שהדרך זה הידברות. והנה, אני מקים עכשיו צוות שלי, של יש עתיד, ואני מבקש מהם לשבת עם נציגי הקואליציה ולדון בחקיקה הזו, לא להחרים כמו עכשיו. עד עכשיו הם לא הגישו שום הצעה. הם לא באו ואמרו, את זה לא טוב, בואו, אנחנו מציעים את הסעיף הזה, תשנו ככה. טוב, אבל אנחנו כן ראינו גם את גנץ וגם את לפיד מדברים על שיח, על הידברות. מדברים על שיח, אבל מה התנאי? המפגינים התאכזבו מהם. אבל מה התנאי? תעצרו. קודם כל תעצרו. מי עושה דבר כזה? אתם רוצים לדבר? בואו נדבר. איזה חקיקה עצרו אי פעם בכנסת? אנחנו הרי, כל החוקים שאנחנו עושים, אנחנו מדברים תוך כדי, נכנסים לחדר, יושבים, מדברים ומגיעים לפתרונות, כמו שעשינו עם החוק לגירוש מחבלים שמקבלים כסף מהרשות הפלסטינית. כמעט כל סיעות הבית, למעט מפלגת העבודה והסיעות הערביות, תמכו בדבר הזה. אפשר להגיע להסכמות שרוצים, הם פשוט כרגע לא רוצים. המטרה שלהם כרגע זה לייצר דלגיטימציה להליך, ולא להיכנס להידברות בתוך ההליך, וזה הבעיה. השאלה אם גם הצד שלכם מוכן באמת להידברות? מאוד. מוכן לפשרות? מאוד. חד משמעית, איזה כן. פשרות אנחנו נראה מכיוון הרפורמה? בוא נראה מה מציעים. אתה יודע, אי אפשר, כל מסע ומתן, אתה לא יכול להגיד מראש על מה אני מוכן לוותר לפני שאתה יודע מה הצד השני רוצה. בואו, בבקשה, זו ההצעה שלנו. אני רוצה 10, אתה רוצה 8. בואו נחשב, נראה איפה אנחנו סוגרים. כרגע אבל אין לנו שום הצעה נגדית מהאופוזיציה, וזה הבעיה. טוב, היום אתה מגיש שני מכתבים רשמיים, ואתה טוען שגם בעניינה של השופטת אסתר חיות וגם בעניינה של היועצת המשפטית לממשלה יש ניגוד עניינים בכל העיסוק הזה ברפורמת המשפט. בהחלט, גם הנשיאה חיות, נשיאת בית המשפט העליון וגם היועצת המשפטית לממשלה התבטאו בתקשורת נגד הרפורמה. הם עשו את זה לפני שהרפורמה בכלל גובשה, ולגבי מיירה היא עשתה את זה לכאורה לפני שהיא גיבשה את חוות דעתה בעניין הרפורמה שהוגשה לוועדת חוקה רק לפני מספר ימים. זאת אומרת, לכאורה ברור לחלוטין שיש פה ניגוד עניינים שיורד לשורשו של עניין, לפחות מראית פני הצדק. אבל מה אתה בעצם אומר להם? אני בעצם לא להתבטא בשלב הזה בכלל? לא עניין של להתבטא. אני טוען שמרגע שהבעתם התנגדות פומבית לתהליך שאינכן יודעות אותו, ושאת גברת חיות אמורה לשבת על המדוכה ואולי לשפוט בעתירות שהוא בעניינו, ואת הגברת מיירה אמורה לספק חוות דעת משפטיות בדרך, אתם פסולות מתפקידכן. מה המשמעות הפרקטית? שהן לא צריכות לעסוק, לא היועצת המשפטית ולא נשיאת בית המשפט העליון, בשום דבר שקשור לרפורמה. היועצת המשפטית יש לה הרבה סגנים, שתיתן את זה לסגנים שלה לעשות, ושהנשיאה חיות תוציא את עצמה מהדיונים שעוסקים בזה. הן פגומות בנושא הזה, מכיוון שהם כבר הביאו עמדה מוקדמת לפני דיון. המכתבים שלך יש בהן אמירה, כמובן, אבל אתה חושב שזה באמת יביא לשינוי? אתה מצפה לא יודע, שפניתי מישהו באמת יחסום אותם? אני פניתי לוועדת האתיקה שאחראית על הנושא הזה מול היועצת המשפטית לממשלה. פניתי לנציבות התלונות על שופטים בכל הנוגע לנשיאה חיות. הם הגופים היחידים שאפשר לפנות אליהם בנושאים האלה, ואני מקווה שהם יעשו את תפקידם ויסבירו להם שיש פה ניגוד ענייני ממשי. הרי לא היו נותנים לשום פקיד ציבור שמביע התנגדות לאיזשהו עניין או שיש בו איזשהו קשר לבוא ולעסוק בו. אז בטח שלהם אסור, בטח בתהליך כזה. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, מפלגת הליכוד, תודה רבה. תודה לכם.